אני אגיד את זה. לא אמרתי שיש. לא, זה חשוב שאני אגיד כדי שבינו שיש אנשים יתפללו. אני אגיד בכל. מאיר רוטר עשה מאמצים מאוד מאוד גדולים, אבל תמיד כדאי להתאמץ, כי בפעם הזה יצליח. רציתי שנעשה תפילת מנחה היום בבית הכנסת המחכמה, שפותחים אותו רק ביום כיפור, זה בית הכנסת ש... תסביר. המחכמה למעשה זה מבנה מוסלמי מהמאה ה-13, ששימש גם בית ספר מוסלמי וגם בית דין. חלק מהמבנה הוא בונים מחוץ להר הבית. אנחנו רואים מבנה, בונים מחוץ להר הבית, זה המבנה שצמרו את הכותל ועל עזרת הגברים. זאת אומרת, הם גברים פה מלמדים על דבר בצד שמאל. כשתקלים על הכותל בצד שמאל. עכשיו, חלק מהמבנה, הקומה העליונה שלו, היא חורגת לתוך הר הבית. סבא שלי, בכל יום כיפור, כל יום כיפור, כשהיה מגיע עכשיו סדר העבודה של כהן גדול, הוא היה עולה את הגג של המחכמה, נכנס לשטח של מתוך הר הבית, ושם היה עושה בשביל חוויות מלאות, פשוט ידיים ורגליים, ושם הוא היה מתפלל את כל סדר העבודה, כל יום כיפור. עכשיו, הוא היה לכאורה נגד עלייה להר הבית. אז יש שני דברים בנושא הזה. א', אני חושב שהוא לא היה נגד עלייה להר הבית, הוא היה הכי בעד בעולם, הוא פשוט, הייתה לו בעיה, בעיה שלי לפעמים אותה, הוא היה אדם מאוד מאוד לויאלי. מאוד, בקנה מידה קיצוני. לויאלי, נאמן. ברמה קיצונית, ברמה ש... אם הרבנות אמרה שלא, אז הוא אפילו לא היה רומז. יש סרט וידאו שלא מזמן גיליתי, שמראים את סוג שערים של מנה הר הבית, ושאלו אותו מה הרב חושב, הוא אומר, זה אסור, ושומתים באופן, ולא נמנה הר הבית, וזה... זה לא הזמן, וזה אסור, וזה... ואני כתב שלו, כן, אבל מה אתה חושב על עלי הר הבית? אז הוא חושב רגע, הוא אומר, מה זה רלוונטי מה אני חושב על עלי הר הבית? הרבנות אומרת שלא, אז לא. אז הוא היה אדם מאוד מאוד נאמן. זה א', ב', אז איך הוא כן היה עולה להר הבית ביום כיפור עוד, ועוד פשוט ידיים ורגליים, הוא הכפה היה עוצר אותו. אז הגמרא אומרת שהעליות של הר הבית לא התחדשו. משטרת ישראל הייתה עוצרת. משטרת ישראל, כן, בסיוע ההון. הגמרא אומרת שהעליות של הר הבית לא התחדשו. זאת אומרת, אם אתה עולה על הגג של אל-אקצא, אתה עולה על הגג של המחכמה, על כיפת הסלע עצמו, על השפיץ, כן? אז זה בסדר גמור. זה הגמרא אומרת. עליות של הר הבית לא התחדשו. וגם מחילות הר הבית לא התחדשו. אז איך הוא חפר באמת ב-1981 מתחת להר הבית? מכירים את הסיפור הזה? לא מכירים? בשנת 1981 מדינת ישראל חפר בהר הבית. חפירה סודית באישור יגאל ידין, אריאל שרון ורפי איתן, היועץ של בגין לענייני טרור. סבא שלי חפר שם חודשיים, מאמצע יולי, מאמצע יולי 81 עד כמעט תחילת ספטמבר 81. זה כמעט חודש וחצי, חודשיים. מול קודש הקודשים, זה סיור בפני עצמו, שבוע הבא יש לי איזה הרצאה של איזה 3 שעות, זה סיפור מטורף. עכשיו, הוא היה בסכנת חיים? מה זה? הוא היה בסכנת חיים. הוא היה בסכנת חיים. עכשיו, סבא שלי כתב, אני זה כאן, הוא כתב 12 כרכים של יומנים. מהרגע שהוא מונה להיות רב הכותל, הוא מונה בטט תמוז, לפני חודש בדיוק, הוא מונה בטט תמוז 1968 להיות רב הכותל, הוא פותח את היומן ביוד ג' תמוז 1968. שנת תשכח. לא, זה גם כבר יוצא תשכת לדעתי, בעברית. בעברית יוצא. לא, תמוז זה עוד אותו יום. אז משהו פה לא מסתדר לי. 68. אז תשכח? זה לא גדי, ירושלים משוחרר בשנת... אה, נכון. תשכח. צודקים? צודקים. במשך 30 שנה הוא כותב את היומן הזה. כשאני מדבר איתכם על יומן, זה לא כאילו השבוע אני אעשה זה וזה. זה שעה 8 בבוקר, 9:30, 11, 2 בצהריים, 3 ו-7 בערב. כל שעתיים 3 הוא כותב מה קורה בכותל. זה מסמך מדהים שאנחנו עכשיו עובדים עליו, המשפחה וגם הקרן למורשת הכותל המערבי, ובעזרת השם נוציא אותו לקהל הרחב, כרגע 3 הכרכים הראשונים מוכנים. אתמול בדיוק העברנו את הכל לוורד ועושים איזה עריכה והגאות וזה, וזה יצא בעוד חודש. ישיבת המקובלים בתל למעשה זו הישיבה הקדומה ביותר בארץ ישראל שקיימת עד היום. שאת היו הרבה ישיבות קדומות בארץ ובעולם. אנחנו מדברים על ישיבה שמשנת 1700 ועד היום היא מתפקדת יום יום שעה שעה.
גם כשהרובע נחרב, ומי שיצא מפה עם דגל כניעה לבן זה הרב בן ציון חזן, בסדר? יחד עם הרב מיינץ, הרב האשכנזי, ואז הבדל האטל אומר, אוף אוף, תביאו את, את, את הוויל ואת המוכתר... מוסר. המוכתר היהודי. איך? ויינגרטן. אז עד שהוא אומר להם, הם היו השליחים של הכניעה, הישיבה נופלת. גם כשהישיבה נופלת, ומגורשת מחוץ לחומות, היא ממשלה לתפקד ברחוב רש"י. בסדר? זאת אומרת, מדברים על מי ימי הרשש, רבי גדליה חיון והרשש, שהוא היה יהודי טורקי, הוא היה יהודי תימני, הרשש הקדוש. הישיבה מתפקדת עד היום, בעוד חצי שעה יתחילו כאן מניחה, בסדר? וזו ישיבה שהמנהג שלה זה לחלק את היממה לארבע חלקים. חצות היום עד שקיעה, שקיעה עד חצות הלילה, חצות הלילה עד הזריחה, עד עלות השחר, ומעלות השחר עד חצות היום. חילקו את הלימודים בישיבה לארבעה חלקים, וכל תמיד היה לימוד, 24/7. כדי שלרגע אחד כל התורה לא ייפסק. היום הסדר הישיבה הוא טיפה שונה, גם המתווה הוא טיפה שונה. סבא שלי מתמנה להיות ראש הישיבה בשנת 1970, 71. הסיפור הזה מתחולל בעקבות לימוד של הישיבה ברחוב רש"י, בלילה של ההילולה של הרשש. זה יוצא תאריך י' בשבט. ולומדים התלמידים יחד עם ראש הישיבה, הרב עובדיה הדיה, והם לא מצליחים להבין את הלימוד. והרב גט, סבא, אומר להם, אני יכול להסביר לכם את זה בעוד דרך. והם לא איך. הוא אומר להם, בוא נצא החוצה. יוצא החוצה, אומרים, אתם רואים את השלט הזה? שלט הזה יש לו פנים ואחור. ויש לו ככה וככה וככה. הוא התחיל להסביר את כל התפיסה הקבלית, בראייה אחרת לחלוטין. הרב עובדיה הדיה היה בהלם, אומר, אוקיי, הבנתי מה יש לי פה בידיים, אבל יש לי שתי בקשות ממך. בקשה ראשונה שתחליף אותי בתפקיד שלי. עוד בחיי, שזה לא מקום בדרך כלל הישיבה נפטר, ואז מחליפים, כמו סבא שלי למשל. עוד בחיי תהיה ראש הישיבה, בקשה ראשונה. בקשה שנייה, תחזיר את הישיבה למקומה הראשון, בעיר העתיקה. סבא אומר, בקשה ראשונה עם הצו, לא מוכן. בקשה שנייה, אין בעיה, זה בשמחה. והוא כותב ביומן שלו, בלילה הזה כעת חיה ליל הילולת הרשש, שנת 1970, זכינו להחזיר את הרעה ליושנה ושיקמנו את ישיבת המקובלים בתיהם. מה זה שיקמנו? שמו שני אבנים, המקום היה חרב לחלוטין. זה לקח לו כמה שנים, וכעבור שנתיים שלוש, באמת הישיבה התרוממה וגדלה. לא למצוא שאתם מכירים היום, זה חדר חדש, כמו אזור השירותים והמשרד החדשים. רק מאחורי הדלת הזו, זו הישיבה. חדר הרשש. סבא שלי לא מוכן להחליף את הרב עובדיה הדיה, הוא לוחץ עליו, הוא אומר, טוב, אבל אני לא יושב במקום שלך בראש השולחן, אתה יושב כראש הישיבה, אני יושב מהצד כתלמיד וככה אני מלמד. וככה הוא לימד, עוד בחייו של הרב עובדיה הדיה, למשך כמה שנים מה שהרב עובדיה נפטר, ואז הוא באמת מחזיר את הישיבה לכאן, מגייס תלמידים. סבא כותב 15 כללים תנאי קבלה לישיבה. בואו נזרוק ניחושים, מה תנאי קבלה לישיבת מקובלים, מה צריך לדעת? כל את מה שצריך בשביל ללמוד קבלה. אבל אני רוצה להתקבל, אבל כלום קבלה. ש"ס, בסדר? כל שישה סדרי משנה, כמובן משנה וגמרא. פוסקים, ראשונים ואחרונים, צריך להיות נשוי. צריך למלא את קרסו, אני ניסיתי, לא הלך לי. אחד שעובד. נכון מאוד, אחד שעובד. אז שימו לב, הוא יוצא 15 כללים, אף אחד מהכללים לא נוגע כהוא זה בעד כמה אתה יודע תורה. ועד כמה אתה בקיא בפוסקים, וכמה הלכה אתה מכיר. לא. 15 תנאים נוגעים בטהרה, שמירה על העיניים, לא לכעוס, לכבד את האישה ולתת לה כל מה שהיא צריכה כל החיים, לשרת בצבא, לעבוד, הוא לא היה מקבל תלמידים שלא עובדים. הוא אמר, אתה רוצה ללמוד תורה? בעיה שלך. מה עשתה המשפחה? תעבוד 8, 9, 10 שעות ביום, ואז תבוא ללמוד. לימוד לפי סדר הישיבה, יש פה לימוד של ראשון שישי, שני חמישי, לא משנה, זה סדר לימוד וכו' וכו'. תנאי קבלה מאוד נוקשים, ולא בגלל שאתה צריך לדעת הרבה. אם אנשים היו מגיעים לזמן של כעס, היו כועסים, אומר להם, תודה רבה, לך חודשיים שלושה, תתארגן על עצמך, תחזור אליי יותר, יותר מכוון. והוא הקפיד על זה מאוד. פעם אחד הימים היה פה יום העצמאות, ונכנס תלמיד, ורואה שכולם פה לובשים לבן, ואומרים הלל ושמחים. הוא אומר להם, היי היי, חכו לי, אני אעשה דיק מזגן, אני אעשה כולם... אני אעשה סבא לכם.
בדיוק, היום עם אגב אלאימו את המבנה הזה. איפה היינו? אתם לא זוכרים, כולנו הייתה. נכנס אחד לתלמידים, רואה שכולם פה שמחים ביום העצמאות, אתם לא זכרתם איפה היינו. והוא שואל מה הולך פה, אמרו לו, מה זאת אומרת, יום העצמאות, חזרנו לירושלים, מדינת ישראל. אותו תמיד עושה ככה עם היד. וואו, מסכן, סבא שלי בדיוק עבר ליד, ראה את הדו שיח וראה איך הוא עושה תנועת ביטול, העיף אותו מהישיבה. העיף אותו. אמר, אם אתה לא יודע איפה אתה נמצא, אם אתה לא מבין את הערך של התקופה שלך, של הגאולה, של חזרה לארץ ישראל, אז איזה מין תורה אתה לומד? מה הקשר בין התורה שאתה לומד לבין איך שאתה מתנהג או חושב? העיף אותו מהישיבה. הוא לא היה מקבל תלמידים שלא משרתים בצה"ל, וכאלה שלא עובדים. יום אחד, היום ראש הישיבה, הרב ישראל אביחי, אז הוא התלמיד מתחיל, הוא עולה פה במדרגות ורואה שתלמיד חדש מגיע לישיבה, והוא מדבר עם הרב ישראל, עם הרב גץ. הוא מקשיב לשיחה. הרב גץ שואל אותו, איך תפרנס את המשפחה? הוא אומר, הרב, זה לא משנה, זה לא חשוב, בעיקר זה תורה. הוא אומר, לא, אבל איך תקנה פריג'דר לאשתך? הוא אומר, פריג'דר, שמיג'דר, לא צריך, עזוב, זה שטויות. הוא אומר לו, רגע, אבל ספה, מכונת כביסה, יש משהו, קניתם? הוא אומר, לא, הרב, כתוב פה אותו מלך, תאכל, אם מה עם מסורת תשתה, זה לא קריטי. הוא אומר, תקשיב, אתה לא מקבל אותך לישיבה, שאתה מראה לי הוכחות, שאתה יודע לפרנס את המשפחה. טוב, הרב ישראל, אז היה תלמיד חדש, היה לו קצת רוז, בא אליו, אחרי זה אמר לו, הרב, מה הרב רוצה? אני למדתי במרכז הרב. ככה חינכו אותנו, ככה צריך לגדול. סבא שלי מסתכל אליו, הוא אומר לו, אוקיי, הבנתי אותך. אתה רוצה להיות שקפן? בעיה שלך. מה עשתה המשפחה? מה הם, בני ערובה שלך? מה הם עשו? אתה צריך לדאוג שיהיה להם את הפריג'דר הכי טוב בעולם, את הסלון הכי גדול, את הרכב הכי מתקדם. כל מה צריך למשפחה. אתה מז'נון? רוצה להיות זה? זה בעיה שלך. והוא יודע מה זה מז'נון, כן, סבא שלי. הוא חי חיים, אתם לא יודעים איזה חיים היו לו. תכף ניכנס לסדר יום. וזו הייתה התפיסה שלו. למשל, הוא היה מייצא 6 כללים לזוגיות. וכל... כל חתן, כלה במשפחה, הוא היה מלמד אותם לפני החתונה את 6 הכלאים. אז הכלל האחרון היה צורכי הבית. שתמיד יהיה הכל נקי, מסודר, ברמה הכי גבוהה, הכי פדנטית, הכי זה. הוא גם היה אדם לא היה מוזנק, כי הוא היה רואה אותי, היה נוזף בי. שאתה יודע, תמיד היה לו בגדים נקיים, חלקים, ישרים. אז זה למשל הכלל השישי. יש שם כלל שנוגע בפרגון. עוד כלל שנוגע בחלוקת העבודות בבית וכו' וכו'. סדר היום של סבא שלי היה סדר היום מטורף, לא ממליץ לכם לנסות, זה לא בריא. הוא היה קם כל לילה בחצות, כל לילה. 6 ימים בשבוע, חוץ מכמובן ערב שבת. לא משנה עם כמה זמן הוא היה ער באותו יום, לא משנה מה היה חוזר מחתונה ולא מספיק לנוח. נוטל ידיים, יורד למנהרות הכותל, נכנס למור קודש הקודשים במנהרות הכותל, שם הוא היה אומר תיקון חצות. על כל סדר שתיקון רחב ותיקון לאה, מי שמכיר מכיר, מי שלא מכיר, ועשינו לחזנים זה. תיקון קוראים. לא משנה, בכל תחילה של סידור יש תיקון רחב ותיקון לאה, וכשמר אומר, אולי היה קורא את זה. הוא היה שוכב על הרצפה, מוריד נעליו, שם אפר של שריפה על המצח, שוכב ובוכה. בוכה. כל לילה, תחשבו על גיל 71, כל לילה, הוא היה קם באמצע הלילה, אומר תיקון חצות בבכי, לא היה חוזר לישון. הוא היה לומד בבוקר, מעביר שיעור, מתפלל תפילת ותיקין, בערך 2.5 תפילת שחרית רגילה של יום חול רגיל, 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 סטנדרטי, עם כל התפילה וכל הכוונות. עולה לבית, אוכל סעודת שחרית עם... סבתא שלי, נח שעה-שעתיים, יורד הכותל, עובד כל היום, חוזר לישיבה מלמד בצהריים, מתפלל מנחה ערבית, חוזר הביתה, אוכל ארוחת ערב, נח שעה-שעתיים, קם חצות, קצור בו, מצטבר 4 שעות אולי ביממה, וגם זה 2 פה, 2 שם. תראה לפעמים, והרבה פעמים ביומן שלו, שהוא כתב, אני מרגיש מאוד מותש ועייף, אבל מלא סיפוק, והרגשה של קידום עניינים, והצלחה, והיום בכותל עשיתי ככה, וכו' וכו'. שטריימר הלבן, איפה שטריימר הלבן? הבגדים הלבנים זה לפי מנהג הקבלה. האריז"ל כותב שכל שבת צריך ללבוש 4 בגדי לבן, ואפילו בחורף הוא היה שם בגד כובע לבן, רבתי
לבן. איך הגיע הכובע הלבן הזה ספציפי? באחד הימים הרבי מגור שלח לו שטיימל, אז הוא יחזור לו את זה חזרה. אז הוא נפגע, אבל למה אתה מחזיר לי את זה חזרה? הוא אמר לו, אין לי מה לעשות עם שטיימל שחור, חבל, סתם יש קו אצלי, שיהיה לך. הוא אמר, מה אתה צריך? הוא אמר לבן, הוא אמר, נביא לך לבן. אז הרבי מגור הביא לו לבן, סבא שלי התלהב חבל הזמן, מצא עוד מישהו בנחלאות תופר, והוא כל פעם הכין לו את הכובעים. מי שמכיר את הרב פרומן בשנתיים האחרונות שלו, הוא היה עם השטיימל הלבן של סבא שלי, הוא לקח את שלו, הוא היה עם שלו ממש, ובשיבה עצמה כבר המשפחה מהם החזירה שלו, שלא יהיה עליהם. זהו, שבעת המקובלים היום מונה כ-80 תלמידים פרילנס. שמה פרילנס? זה כמו שאמרתי לפני כן, אין פה תלמידים כמעט במלגה, זה אנשים שעובדים, לומדים כל היום, כל השבוע, והם מגיעים פה בשעות הפנאי, בשעות הצהריים, או בחצות הלילה, או עלות השחר, כדי ללמוד תורה, ושאר היום הם חוזרים למשפחה שלהם לעבודה. בגלל זה היום אתם לא מוצאים פה אף אחד. זה יום שהם נקים את הבית. זהו. זה בגדול, ניסינו ככה להקיף עוד כמה שאפשר. שבתות? מה יש פה בשבתות? מה הם לומדים? קבלה או... פה לומדים קבלה. לא, הרב. הוא התחיל ללמוד פה בכרם אל זמרה. בסדר? ולמעשה הוא ממשיך את הלימודים שלו כאן. בהתחלה אצל הרב מרדכי שרעבי, אצל הרב סלמן מוצרפי, כל זה היה בהתחלה, ואז כבר אצל הרב עובדיה דליה, ורוב רוב רוב מוחלט של תורתו זה משל עצמו, רוב מוחלט, חידושים שלו. נתודה, הוא התחיל ללמוד, להתקרב לקבלה בגלל הקרבה שתהיה באיזינרה למירון? מן הסתם, זה השפיע, כן, הוא היה ליד הרשב"י וליד האריז"ל בצפת, אז... מתבקש, לא? אמת היא לומד שם את זה. זאת אומרת, בתוניס, המשפחה שלו... תוניס, לא. לא, אני לא מכיר. לא יודע אם אפילו היה שם מישהו שילמד אותו. כן, סיפור מאוד מעניין, שפעם אחת הוא מתפלל בבית כנסת פה בירושלים, והרב סלמן מוצפי היה צרוד. הוא אמר, מי יכול להתפלל? אז הסבא שלי יצא את עצמו, היה לו קול חזק מאוד. אז אמר לו, מי אתה? הוא אומר, סתם, אני בן אדם. הוא אומר, אתה יודע קבלה? הוא אומר, יודע קצת. הוא אומר, תגיד לי, כל תפילת שחרית בעל פה, כל הכוונות. אז אמר לו, כל הכוונות בעל פה, שזה מאוד קשה. אז אמר, אוקיי, עכשיו אני רואה אותך מתחזן. התחזן, הוא התלהב מאוד. ואז אמר לו, מאיפה אתה? אמר לו, עניתי מתוניס. וזה אומר לו, אתה מתוניס? תדע לך סיפור, מספר לך. יש ישיבת מקובלים בירושלים, אתה לא מכיר ישיבת בית אל. הישיבה הזו, היא הייתה תורמת כסף לישיבה, להחזיק אותה, מתוניס. והתלמידי הישיבה היו מתפללים על קהילת תוניס, שיחזיקו במעמד שם בגלות, ויהיו תלמידי חכמים, ויצמיחו תלמידים בקבלה. אז אמר לו, איפה הישיבה הזאת? אומר לו, ברובע היהודי. יש שם את הרשש, לא שמעת אף פעם רשש, אמרנו לו. אז הוא אמר, תדע לך, יש את הרשש הקדוש וזה וזה. ואז הוא אמר לעצמו, אני יום אחד ללמד בישיבת המקובלים בתל, וזה מה שקרה. זה סיפור אנקדוטה. בשבתות יש פה... בשבתות יש פה תפילה כרגיל ולימודים והכל. זהו חברים, תודה רבה לכולם. אני מקווה שניסינו לקמץ כמה שאפשר את ה...